עוד חידוש של פרטנר TV, התחברות לחצי שנה בחינם לאמזון פריים וידאו. המון סרטים, המון סדרות. בתום החצי שנה השירות עולה 19.90 שקל. לדעתי שווה. אני כבר טעמתי פה שני סרטים ברמה. המינוס היחידי שלא כולם מתורגמים, לי זה לא מינוס, לי זה לא מפריע לשמוע באנגלית, אבל גם כאשר יש סרט שהוא מתורגם בעברית, כמו זה למשל, כשאני לוחץ על עברית, סאבסטייטלס, כתוביות, לא מופיעות הכתוביות בעברית. אז אולי זה עדיין בחיתוליו. אני מאוד מרוצה, ואני בהחלט קודם כל ממליץ לעבור לפרטנר טיווי, לטריפל, לאלף מגה הגלישה, לטלפון פאקס, ולטלוויזיה שהיא מלאה בסרטים, וגם יש את הנטפליקס. תאמינו לי, אני צרכן נטפליקס מאוד חזק, וכנראה שאני אהיה גם צרכן של האמזון פריים ויודי. אז שיהיה לכולם חול המועד שמח, ותמשיכו ליהנות. תעשו טיולים, ומי שנשאר בבית, יש את פרטנר TV.